אני איתי מוסרי, אני מנהל את צוות סקיוריטי בטנגרם. אנחנו השותף העסקי הכי גדול של IBM היום בתחום התוכנה בישראל. אנחנו נדבר קצת על כל העולמות של IBM גארדיום, אם אתם מכירים או לא. אם כן, מצוין, אם לא, תלמדו משהו חדש. טוב, אז ככה, קצת הלכה למעשה. חוק הגנת הפרטיות יש לו לא מעט היבטים. רובם, אני מניח שחלקכם פה הגעתם מדרך רונית וכזה, אז חלקכם עורכי דין ומכירים את העולמות האלה מצד עריכת הדין ומשמעויות החוק בצד העסקי יותר. אני אנסה לדבר טיפה יותר על החלקים הטכניים שלו, בהיבטים מאוד מסוימים, אוקיי? בעולמות של הגנה על מסדי נתונים ועל דאטה. אז הדבר הראשון שאנחנו בונים איזשהו, שאנחנו מייעצים ללקוח איך לבנות את הדבר הזה בצורה נכונה, שימו לב שהדבר הראשון כאן הוא לדעת, אוקיי? אנחנו מגיעים היום למצב שרוב הארגונים לא יודעים איפה הדאטה נמצא. דיבר על זה מקודם אופיר, אנחנו גם ניגע בזה בקטנה, לגבי IGDC, אותו מוצר של OneTouch. בלי המוצר הזה, אנחנו נמצאים במקום הרבה פחות טוב בהיבט של הלדעת, אוקיי? אנחנו לא יודעים היכן נמצא המידע, אנחנו גם לא יודעים לסווג אותו, אוקיי? כלומר, יש מידע שהוא רלוונטי, יש מידע שהוא לא רלוונטי, יש מידע שהוא חשוב לנו יותר, חשוב פחות. אופיר דיבר על זה מקודם, אני תכף אראה לכם את זה בשקף של כל משפחת מוצרי גארדיום. החלק השני מדבר באמת על אותה הסדרה שדיברה עליה גם רונית, זה ה-comply. אוקיי? האזורים של ה-comply באים ואומרים דבר כזה, יש לנו חוק, אנחנו צריכים להתאים את עצמנו אליו. אנחנו לא יכולים לכופף אותו, אנחנו לא יכולים לשנות אותו, אנחנו לא יכולים לפרש אותו בצורה אחרת. אמרה לנו רונית שהסכמה היא בסופו של דבר לא צריכה להיות סקאלה, היא צריכה להיות משהו מאוד דיכוטומי, מאוד ברור, גם אנחנו מאמינים בזה. ולכן הנושא של comply הוא חד ערכי מבחינתנו. בתוך המערכות היום של גארדיום, בכל המשתמע של גארדיום, תכף ניגע בזה. יש היום כבר את הפוליסי המתאים, בין אם זה SOX, בין אם זה PCI, בין אם זה PII, GDPR, CCPA, וכל שאר החיות והאותיות המוזרות לכל מי שלא מכיר, מלא אותיות. כאשר הפוליסי הזה כבר מובנה לנו בתוך המערכות, ומגיע כבר עם הדוחות המוכנים לביקורות, אוקיי? כך שאם מגיעה רונית לצורך העניין, בשביל לעשות ביקורת לארגון כזה או אחר, הלכתי איתך לכובע השני. לעשות עכשיו איזשהו ביקורת, הדוחות כבר אמורים להיות מוכנים עבורה. היא לא צריכה עכשיו להגיד, אוקיי, תביא לי את זה, אוקיי, תביא לי את זה, מי נגע פה, מי עשה ככה. הדוחות האלה כבר מובנים בתוך המערכת. השלב השלישי הוא פרוטקט. כמו שאמרנו, חוק הגנת הפרטיות כבר מגיע עם כנסות. זה אני עשיתי? חוק הגנת הפרטיות כבר מגיע עם כנסות. אוקיי? אמנדמנט 13, תיקון 13 לחוק, מגיע כבר עם דברים שקיווינו בתור אנשי אבטחת מידע, אוקיי? של הרשות כבר תהיה שיניים. סוף יש לה שיניים. אני מקווה שהיא תשתמש בהם, אבל סוף יש לה שיניים. סוף יש לה משהו ברמת התקנה שבאה ואומרת, וואלה, אם עכשיו מישהו עשה פאול פליי, יש לזה מחיר, אוקיי? ולכן, ההרגשה של כולנו, אני מניח שיושבים פה, בגלל זה אתם גם כאן כנראה, שתוך דקה וחצי, פחות או יותר, מרגע כניסת החוק לתוקף, כבר מתחילות לזרום בקשות. קמות לא מעט חברות עורכי דין, שמגיעות ואומרות, אוקיי, בוא נעשה תביעה ייצוגית, בוא נגיע כבר למצב שאנחנו מתחילים לתקוף, מה שאופיר דיבר עליו מקודם בתור דיסר דידוס, אוקיי? דידוס, למי שלא מכיר מעולם המשפטי, Distributed Denial of Service, כלומר, להגיע למצב שאנחנו משתקים את הארגון מכמות בקשות מאוד גבוהה. בעולם של מחשבים זה מלא פניות לאתר האינטרנט עד שהוא קורס, בעולם של המשפטי זה לבקש מהם עכשיו, תביאו לי את כל הדאטה שלכם, אוקיי? הדבר הזה הולך להיכנס וחזק מאוד, אוקיי? עדיף להגיע למצב שאנחנו מוכנים לדבר הזה מראש, יודעים איפה המידע, יודעים איך אנחנו עומדים בתקנות לפני כן, אוקיי? ומגיעים למצב שאנחנו כבר מגנים עליו. כלומר, יוצרים איזה שהם, נקרא לזה איים, אי קטן פה, אי קטן פה. כלומר, לדאטה הזה מורשים לגשת 1, 2 ו-3. לדאטה הזה מורשה לגשת 1, 2 ו-3, אוקיי? לגבי ה-Extend ו-Optimize,
אפשר טיפה להרחיב על זה, להגיד לכם את האמת, זה מאוד מאוד רחוק. אנחנו עדיין, רובנו, נמצאים בעולמות של 1, 2 ו-3, כלומר של No, Comply ו-Protect. נראה לי שלדבר כרגע על הרחבות ואוטומציה, ואיך נכנס Machine Learning לכל הדבר הזה ברמת פעולות, אוקיי? לא ברמת, תביא לי את האיסוף של המידע. זה אנחנו יודעים לעשות כבר היום בעולמות Machine Learning ו-AI. אבל בעולמות של Extend ו-Optimize, זה המצב האופטימלי, אוקיי? זה ג'רני מלא של ארגון או חברה או לקוח, כדי להגיע למצב שבאמת הוא יודע הכל על הארגון שלו, ושום דבר לא קורה בלי שהוא מודע אליו, אוקיי? כמובן, אם אתם רוצים, לא אמרתי בהתחלה, אנחנו מסתובבים פה, גם אני, גם היועצים שלי, חבר'ה מטנגרם, חבר'ה מ-IBM פה, בואו דברו איתנו בהפסקות וכאלה, אנחנו איתכם. טוב, איך אנחנו רואים בעצם תהליך שהוא תהליך מחזורי, שקורה כל הזמן בצורה רקורסיבית, בלי הפסקה, ובעצם המטרה שלנו היא להתחיל מ-Discovery, לגלות איפה המידע הרגיש, קבצים, אימיילים, מן הסתם בדאטאבייסים, אוקיי? לגלות את המידע הרגיש, להבין, לקבל מפה איפה הוא נמצא. במוצר שדיבר עליו מקודם אופיר ב-IGDC, ב-OneTouch, נוצרת בסופו של דבר איזושהי רשומת זהב נקרא לזה, Golden Record. כלומר, חיברנו אותו לכל מסדי הנתונים, לכל שרתי הקבצים, הוא הלך, סרק את כולם, והגיע למצב שעכשיו הוא בונה אצלנו, בתוך המערכת, איזשהו גולדן רקורד כזה. כלומר, שיבואו ויגישו את השם איתי, יגלו את כל המופעים של איתי. אם זה בדאטאבייסים, כי פה ופה ופה הוא נתן הסכמה או עשה פעולה כזאת או אחרת, סתם, אפליקציה של הבנק. כל פעולה שלי נרשמת מן הסתם בדאטאבייס, אוקיי? אבל יכול להיות שהכתובת שלי, או מספר הטלפון שלי, כתובת מגורים, כתובת אימייל, לא משנה מה, נרשמים בטבלה אחרת או בדאטאבייס אחר, אוקיי? ואם אני גם, כמו שתהיה נופיר מקודם, גם עובד וגם לקוח, מה שקורה לא מעט, הרבה ארגונים, בטח בעולם הפיננסי, מכריחים במרכאות את העובדים שלהם, שיהיה להם חשבון בנק או כרטיס אשראי בחברה שלהם, או שיהיו מבוטחים בחברת הביטוח עצמה, אוקיי? ולכן פתאום יש לנו פה פוליסי שהוא טיפה בעייתי, אוקיי? אותם VIP שדיבר עליהם. אני לא רוצה, אני בעברי עבדתי בחברת ישראכרט, הייתי ראש מדור באבטחת מידע בישראכרט, אנחנו לא רוצים, והיו לנו כלים לעשות את זה, אבל הם לא היו מטויבים כמו אלו. אני לא רוצה שאף אחד ב-CRM יעשה חיפוש בר רפאלי. כי אפשר לגלות שם את הטלפון שלה, ואפשר לגלות תאריך לידה, או שיש שם צילום תעודת זהות, ואפשר, כולנו מכירים את זה שהיום במערכות הגרוב מזדהים עם תעודת זהות ועם תאריך הנפקה. אז אם יש שם צילום של תעודת הזהות שלה, וואלה, מישהו יכול להתחזות או להתחקות אחריה, אוקיי? לדעת איפה היא גרה, לדעת מה הטלפון שלה, להטריד אותה וכולי, אוקיי? ולכן, המנגנונים של ידיעת VIP עם OneTouch, של לבוא ולייצר רשימות של אנשים שהם חשובים יותר, בין אם זה סלבריטיז, בין אם זה אנשים שהם ביטחוניים, תחשבו על חברות ביטוח שמחזיקים את המידע על הרמטכ"ל. אנחנו בתקופה ביטחונית, אז זה הדוגמאות שקופץ לי. מידע ביטחוני על הרמטכ"ל, מידע על הרמטכ"ל, וואלה קשוח, אני לא רוצה לדעת איפה הילדים שלו לומדים או עובדים, או מה, לא יודע מה, הבן שלו יש לו רגישות לבוטנים. אני לא רוצה לדעת את הדבר הזה, אני לא רוצה שאף אחד ידע את הדבר הזה. לאף אחד גם אסור לדעת את הדבר הזה, אוקיי? ולכן, כל הנושא הזה של discovery של sensitive data, המיפוי שלו, היכולת שלנו לבוא בקליק אחד בתוך מערכת של OneTouch או IGDC, שני שמות אותו דבר, בסדר? אז אני כל פעם אגיד את שניהם. לדעת ב-OneTouch, להקיש את השם שלי ולקבל מיפוי מלא איפה נמצא כל דבר, קבצים, דאטאבייסים, רשומות, structure data, unstructure data, אימיילים, מישהו פעם צילם מסך והשאיר את זה בתור תמונה, המערכת יודעת גם לעשות את ה-OCR הזה ולפענח שזה מידע רגיש, אוקיי? לאחר מכן אני אשאיר כרגע, סליחה, הלכתי על משהו אחר, את זה אני אשאיר לסוף, אוקיי? הרעיון הוא ל-Discover, לאחר מכן Protect. ה-Protect בעצם זה סט של פוליסים שאנחנו יכולים לבנות אותו, בתוך גרדיום, בתוך מערכות גרדיום השונות, תכף אנחנו נראה כמה מערכות מדובר, כי זה משפחה של מוצרים, בתוך מערכות גרדיום, כדי לבוא ולהגיד, תקשיב, לדאטה הזה שנחשב כמסווג, כי קיבלנו את הסיווג מ-OneTouch, מסווג כ-PII, כך וכך אנשים מורשים לגשת אליו. אם זה לא האנשים האלה, אל תיתן להם, תחסום אותם או תמסך להם חלק מהמידע, אוקיי? ולכן זה אותם איים קטנים, אותם סיילוס קטנים שדיברתי לפני כן.
כלומר, אנחנו מייצרים איזה שהם איים קטנים, מי רשאי לגשת לאיזה סוג של מידע, והדבר הזה קבוע בתוך פוליסי, אוקיי? עכשיו, את הפוליסי הזה אנחנו משתפים יחד כמובן עם IGDC, והדבר שגארדיום מגינה עליו בצורה הטובה ביותר זה דאטאבייסים, אבל המערכת של IGDC יודעת גם לדבר עם סאטלייטים נוספים, עם מוצרי צד שלישי נוספים, גארדיום הוא אחד מהם, גארדיום דאטה פרוטקשן הוא אחד מהם, אבל הם יודעים לדבר עכשיו עם מערכת ה-DLP, הם יודעים לדבר עכשיו עם המיילים, הם יודעים לדבר עכשיו עם מערכות הסים של הארגון, כדי לבוא ולהגיד, תקשיב, הקובץ הזה הוא שייך לאיתי, יש פה PDF, יש פה איזו תביעה ישנה של איתי מלפני 15 שנה, הוא אולי לא רלוונטי, אולי הוא רגיש, אוקיי? ולכן לסמן את זה למערכת ה-DLP, שלא תוציא את זה מתוך מיילים למשל, אוקיי? אז הפרוטקט הזה הוא פונקציה מאוד מאוד משמעותית פה. ברגע שאנחנו נוכל לדעת איזה סוגי מידע יש לנו, בדיסקאברי, אנחנו נוכל לדעת איך אנחנו מגינים על אותו מידע. Analyze. ה-Analyze מגיע למצב שבו אנחנו בעצם מנתחים את המידע. חלק מזה, כמובן, ניתוח אנושי. אבל כמו שאופיר ציין מקודם, היום מערכות ה-AI מנסות להתקרב כמה שיותר לניתוח שהוא כמו אנושי. כאילו בן אדם ישב מאחורי הקלעים וניתח את הדאטה. ולכן, כשאנחנו מזהים סיכונים, ותכף נדבר קצת מה זה סיכונים, איך אני בזמנים? כשאנחנו מגיעים בעצם לאיזשהו סיכון כזה או אחר, מה אנחנו עושים? זה יכול להיות בצורה של פוליסי דינמי, כלומר לבוא ולהגיד, אוקיי, קרה עכשיו אירוע כזה, תחסום אותו למרות שלא הגדרתי אותו מראש, אוקיי? כל הנושא של ריסקים, ולהגיע למצב שעכשיו מנתחים את המידע הזה הרבה יותר לעומק, עם הדוחות, עם הדשבורדים וכו'. השלב האחרון, ריספונד. כלומר, במידה וזיהינו איום, אנחנו צריכים להגיב עליו. במידה והגיעה ביקורת, אנחנו צריכים לספק לדוח. אנחנו צריכים להגיב כל הזמן. אוקיי? אנחנו כל הזמן נמצאים בתגובה. לכן, אם אנחנו מעשירים בצורה כזאת או אחרת, בין אם זה דרך OneTouch, בין אם זה דרך Guardium Data Protection, GDP, אנחנו בעצם עושים העשרה לעולמות ה-SIM, לעולמות ה-SOC, אוקיי? מעבירים את הדאטה לשם ונותנים להם פלייבוקים מסוימים ואומרים להם, תקשיבו, אם ההודעה הזאת קפצה, 1, 2, 3 ו-4. אוקיי? זה מה שאתם צריכים לעשות. טוב, אז עכשיו דיברנו באוויר, בואו נדבר מה שנקרא Let's Talk Dugri, כזה. זה אותו מעגל שראיתם לפני זה, אוקיי? המוצר, אני חושב שהוא הבסיס להכל פה, אוקיי? כי לדבר גבוהה גבוהה זה נחמד, בסוף Guardium Data Protection זה המוצר. אוקיי? לא סתם הוא נמצא כמוביל בתחומו, הוא נמצא המון שנים בתוך IBM, נרכש, אם אני לא טועה, ב-2007. מאיפה הוא מיושם? יש פה לקוחות של גארדיום? יש כמה. יש כמה. אוקיי, במקרה הצביעו, יושבים לפנייך ומאחורייך, יושבים, אפשר להגיד? שיהיה בהסכמה, שאחרי זה רונית לא תגיד לי. אז יש לנו פה את הבנק הבינלאומי הראשון, יש לנו מטף, יש לנו פה את ויזקל, דברי איתי על בנק פועלים, הוא נמצא בכל התעשיות, אוקיי? משרדי ממשלה, אנחנו רואים פה גם את החברים שלנו במשרדי הממשלה, הוא נמצא באמת בכל מקום, פיננסי, ביטוחי, ביטחוני, חברות הייטק, אוקיי? נמצא בכל מקום היום, אני חושב שרק לנו יש בקירוב באזור ה-50-55 לקוחות גארדיום, זה המון. זה המון. כל פרויקט כזה הוא פרויקט מאוד מאוד רציני. אז Guardium Data Protection, אם תרצו אני אגיד במילה, כן או לא? להיכנס טיפה טכני או שלא? כן? יש? סבבה. לא, אני זורק עם הקהל. ככה, אז Guardium זה מערכת שמבוססת agent, היא יכולה גם לעבוד agentless בענן, או במקומות שבהם לא ניתן להתקין agent, אבל אנחנו בעצם מתקינים agent על שרת הדאטאבייס, אוקיי? והוא נמצא שנייה אחת לפני שפקודה או דאטה מסוים נכנס אל הדאטאבייס. כלומר, הוא השומר בכניסה, אוקיי? הוא השומר בכניסה שבודק כל מה שנכנס לדאטאבייס. לא מעניין אותנו הדאטה. כן, זה אפליקציה, זה עובד, זה DBA, זה פקודות פנימיות של תוך המערכת, כל דבר שקורה. לא. יפה. מי שמקבל זה שרת גארדיום,
עזבי כרגע את ההתראה. מי שמקבל את הדאטה הזה, אוקיי, שאוסף את הדאטה, זה בעצם שרת הגרדיום. אוקיי? המערכת בעצם במרכאות מקליטה, היא לא באמת עושה הקלטה, זה נקרא software tapping, אוקיי? הוא בעצם מבצע שכפול של הדאטה הזה, ומעביר את כולו אל שרת גרדיום, הוא נקרא קולקטור, כשמו כן הוא, collect the data. הוא אוסף את המידע הזה. עכשיו, לא מעניין אותי הדאטה שלכם במערכת גרדיום, סליחה שאני אומר את זה, כלומר, לא מעניין אותי אם בטבלה הזאת רשום כך וכך מידע, מה שכן מעניין אותי זה המטה דאטה, אוקיי? כלומר, כל המטה דאטה של שרת הדאטאבייס הופך להיות הדאטה שלי, הופך להיות הדאטה של מערכת גרדיום. בעצם, מי, מה, מתי, כמה, איך, מאיפה, כמה פעמים זה קרה, כל ה-WH questions מלבד הלמה. למה אנחנו לא יכולים לדעת אף פעם, זה לא עלינו. אבל כל שאר הדאטה נאסף, כל שאר המטה דאטה, נאסף אצלנו בתור דאטה. ואז אנחנו בעצם מגיעים למצב שאנחנו רואים דשבורדים של כל מה שקורה. Activity Monitor מלא על הדאטאבייס, בלי להפריע לביצועים של הדאטאבייס. אוקיי? שאלות? משהו? להתקין עליו agent, כן. יש גם תצורות של בלי agent, שהם agentless, בעיקר בענן, Database as a Service בענן, AWS, Azure, GCP, תומכים בכולם. IBM Cloud, Oracle, תומכים בכל הצורות עננים, נראה לי רק של אלי אקספרס אנחנו לא תומכים, אבל כל השאר תומכים. שנייה, אז אני אחזור רגע למשפט. אני אחדד אותו, בסדר? בסוף, דאטאבייס מורכב בטח structure דאטאבייס מורכב מעמודה של תעודת זהות, עמודה של כתובת, עמודה של אימייל. אותי לא מעניין מה הדאטה. אבל שם השדה אתה לוקח אותו. בדיוק. אני לוקח, היא שאלה את שם השדה אתה לוקח, אז כן, אני לוקח את כל הפקודה שקרתה, select, כוכבית, from, תעודת זהות, where ID שווה, את כל הפקודה הזאת אני לוקח, מפרסר אותה, מחלק אותה אצלי לחתיכות, מפרק אותה לגורמים, ומתוך הדבר הזה אני מבין האם המשתמש הוא משתמש מורשה, כי יש לי את היוזרניים שלו, יש לי את כתובת ה-IP שלו, יש לי את התוכנה, דרכה הוא הגיע. אוקיי? יכול להיות שעכשיו יש משתמש לגיטימי לחלוטין, כמו DBA או E-System, או מי שמתחזק, איזה, לא יודע מה, מנתח מערכות BI או whatever, שאמור לגשת אל הדאטה הזה, אבל מה קורה עם אותו משתמש שיש לו הרשאה והכל בסדר, מגיע לדאטאבייס ביום שישי בשעה 2 בלילה. סליחה, פנחס, שישי, תמיד אני נותן דוגמה של שישי. זה יכול לקרות. מסכים, אבל הסבירות לזה יותר נמוכה. לא רק, הכל. רפואי למשל. רפואי אין שום בעיה, כן. לא, אני לא שואלת אם יש בעיה, אני שואלת אם יש לקוחות במגזר הרפואי? גופים רפואיים שאתה יודע שמנטרים. אז ככה, בחלק מהגופים הרפואיים, השאלה הייתה על גופים פיננסיים וכאלה שאנחנו מותקנים בהם, האם גם מותקן, או אני מודע לגופים רפואיים. בגופים רפואיים התשובה היא טיפה יותר טריקית. והסיבה לזה היא זאת. בנק, המידע הוא הביזנס שלו, הוא הקריטיות. אוקיי? הדבר הכי קריטי בבנק זה המידע שיש לו. אנחנו אנשי אבטחת מידע, אנחנו צריכים להבטיח את המידע. רוב המידע יושב בדאטאבייס, אוקיי? רוב המידע יושב במקומות שהם structured ו-unstructured אמנם, אבל הוא נמצא בתוך הארגון. בגופים רפואיים, לא יודע מה, שיבא, בסדר? סתם אני לוקח איתך בית חולים, בכוונה לקיצון. העניין, רוב העניין הוא החולה. רוב העניין הוא החולה. לכן, הרבה פעמים רוב התקציבים הולכים לכיוון הזה, ואם כבר יש איפשהו כסף לסיסו, לאנשי אבטחת מידע, יש סיכוי שהם יעדיפו להגן בדרכים אחרות. בואי, אנחנו בעולם שעדיין בקופות חולים וברפואה אפשר להכניס דיסק און קי. את משם כאילו? אוקיי. מה? רגע, למה קפצתם עליי? רגע, לא. אחד, תבחרו בן אדם. אחד, מי עונה לי? למה כולם קפצו עליי? רגע, מסכן אותי. קודם כל אני שמח. בעבר היה, תביא לי CD, תביא לי זה עם צילום, תביא לי דיסק און קי, אני אחבר, אני אראה תמונה. אני שמח לשמוע שהתקדמנו.
אוקיי? שמח מאוד לשמוע שהתקדמנו. בעבר זה לא היה כך, עד לפני, אני חושב, כמה שנים בודדות, זה לא היה כך, אוקיי? כן, ודאי. אז השאלה הייתה האם אני תומך גם ב-Unstructured Data. אז ככה, דאטאבייסים שהם Unstructured, התשובה היא כן. כלומר, מונגו, אלסטיק, כאלה, נתמכים. הסיוג הוא כ-Unstructured Data יכול להיות גם קובץ. בעולמות הדאטאבייסים, כן. בעולמות הדאטאבייסים אני תומך גם לא אני, המוצר. אני לא תומך בכלום. אני תומך בלקוחות. המוצר, כמה? 5 דקות? וואי. טוב, דיברתי מלא. המוצר אכן תומך. טוב, אני אדלג ברשותכם זריז. דברים נוספים במשפחה. GDE, Guardium Data Encryption, מוצר שיודע, דיברנו מקודם על Data at Rest או Data in Motion, זה מטפל בעיקר בעולמות של Data in Motion, גם ב-Data at Rest, אבל כאשר מידע עוזב את הארגון, אני יכול להצפין אותו, ורק מורשים יוכלו לבוא ולפתוח אותו. Guardium Vulnerability Assessment עונה בתקנות, גם בתקנה 7809 כנספח לחוק הגנת הפרטיות, עונה לנו בעצם על העולמות של תבואו תעשו עכשיו בדיקת פגיעויות, סריקת פגיעויות במוצר, או בדאטאבייסים, אוקיי? אז Vulnerability Assessment מאוד מעניין, אם מישהו רוצה טכני אחרי זה להרחיב איתי, אני אשמח. IGDC, חפרתי מספיק, אני חושב, גם אופיר, גם אני, אנחנו סבבה עם זה, 2 האחרים, נדבר עליהם, יאללה, מזרזים אותי. סיוון, אז לא יכול לזרז אותי ואז להגיד, לעשות... יש לך תוספת זמן. קיבלתי תוספת זמן, הערכה זה? זה על הפרעות קצב וריקוד. דילגת על ה-Life Cycle? כן, JKLM, מוצר שאמור לעשות לי ניהול של מפתחות וסודות בתוך הארגון, אוקיי? Key Life Cycle, יודע לעשות retention, יודע להחליף את אותם מפתחות, ניתן לפנות אליו לקבל API keys וכו'. בסדר? טוב. האמת, את הרוב כבר הזכרתי, אז יחסית אנחנו במצב טוב. זה החלק של ה-Discover, הוא טיפה יותר מפורט, החלק של ה-Protect. כך נראים בעצם תהליכי ה-Discovery בתוך המערכת. המערכת נראית, עברה כמה וכמה שינויים בשנים האחרונות בצורה מאוד מאוד יפה. היא היום הרבה יותר user-friendly, הרבה יותר זה. היא פעם הייתה נורא טכנית. היא עבדה אותו דבר, אבל הייתה מאוד מאוד טכנית. זה היה כאילו לפתוח Windows 95 כזה, שעובד, או 98 Second Edition, אבל היום זה כבר נראה גם עם טיפה יותר גוי, יותר מתחשב. תחזירי את רונית. סבבה. בואו נדבר טיפה, ממש בקצרה, אני אנסה לדבר פה על מנגנון שנקרא, הוא כחלק מתהליך המשין לרנינג הפנימי, אוקיי? האמת שזה דיפ לרנינג בתוך המוצר, והוא בעצם יכול להגיע למצב שמעבר לפוליסי שלנו, שהוא די שחור ולבן, למי מותר לעשות מה. לזה מותר לעשות כך, לזה מותר לעשות אחרת. המשין לרנינג שלנו אוסף את כל הדאטה הזה, את הכל, ומביא לנו תובנות, אוקיי? יש לו כמה וכמה שימושים, כמה וכמה אפליקיישנס בתוך המוצר. אחד מהם, אני חושב שלאנשי אבטחת מידע הוא הכי מפורסם בעולמות ה-UBA, User Behavior Analytics, אוקיי? בתוך המערכת זה נקרא Outlier Detection, כלומר זיהוי שקרניקים, אם אתם בקטע של רובוטריקים. אז אותם שקרניקים בעצם לבוא ולראות מי חרג מאופי הפעולה הקבוע או הרגיל או הנורמטיבי שבדרך כלל הוא עושה, אוקיי? המערכת לומדת, יוצרת פרופיל עבודה לכל משתמש, לכל כתובת IP, לכל username, לכל OS user, DB user, מה שאתם לא רוצים. עם איזה תוכנות הוא עובד בדרך כלל, באיזה שעות הוא עובד בדרך כלל, מה הפקודות שהוא מריץ בדרך כלל, אוקיי? ובונה בעצם פרופיל, ובשנייה שיש איזושהי חריגה מתוך הפרופיל הזה, מיד עולה דגל אדום. כמובן, מקבלים סקור בין 1 ל-99, אף פעם אין 0 ואף פעם אין 100, אבל באותו רגע שזה קורה, מיד אתה מקבל דגל אדום, אוקיי? שימוש נוסף, או 2 שימושים שהם קשורים, כן. זה רמה של חסימה, או שפשוט הוא מצביע על אותו דגל? זה תלוי מה אנחנו בוחרים. תלוי מה אנחנו בוחרים. אנחנו יכולים לבצע, לעשות סוג של בלוקינג, אנחנו יכולים לבצע סוג של, נקרא לזה קוורנטיין, סוג של בידוד. אני יכול לבוא ולהגיד, תקשיב, תשהה אותו מלבצע את הפעולה עכשיו במשך 10 דקות עד שאני בודק. כמובן בזמן הזה הוא מקבל התראה,
אוקיי? כלומר, אפילו אם תזכרו בטלפונים, כשאתם מקישים קוד לא נכון, פעם, פעמיים, שלוש, הוא אומר לך, תחכה דקה. הוא עושה לך קוורנטיין, הוא מעכב את ניסיון הברוט פורס, אוקיי? אחרי עוד 2 ניסיונות, בפעם הרביעית והחמישית, זה חכה 3 דקות, אחרי זה רבע שעה וכולי. אז על אותו עיקרון גם פה זה עובד, אוקיי? כלומר, אנחנו מסוגלים לבוא ולשים את אותו סשן, אותה שאילתה בסוג של קוורנטיין, ולהגיד לה, שבי בשקט רגע, אל תרוצי בינתיים, אוקיי? 2 שימושים נוספים של המשין לרנינג, אחד איום פנימי ואחד איום חיצוני, אוקיי? זה בעצם, האיום החיצוני זה Risk Spotter, כך הוא נקרא, והאיום הפנימי הוא Threat Analytics, או Advanced Threat Analytics, ATA. כלומר, הם עובדים פחות או יותר על אותם עקרונות בתוך הבטן, אבל המטרה שלהם היא לזהות איומים וסכנות בריל טיים, אוקיי? הדבר הזה קורה בריל טיים. מישהו ניסה לעשות לי כרגע, יקפצו כל אנשי ה-DBA למיניהם, אם מישהו ניסה לעשות לי עכשיו SQL Injection, הדבר הזה אמור לקפוץ דרך Threat Analytics או Risk Spotter, תלוי מאיפה הגיע התוקף, אוקיי? טוב, זה סביר, אני רואה שרונית חזרה, אז אני אשתדל לקצר. תהליכים אוטומטיים בכל מה שקשור ל-comply, אז שוב, כל הנושא של עמידה בהסדרה, עמידה ברגולציות השונות, לא משנה באיזה, זה יכול להיות SOX, זה יכול להיות PCI, זה יכול להיות HIPAA, זה יכול להיות חוק הגנת הפרטיות הישראלי, זה יכול להיות GDPR, לא משנה איזה מהרגולציות, אנחנו מגיעים למצב שאנחנו יכולים לייצר אוטומציה מלאה. כלומר, אני אתאר רגע את התהליך, כי הוא מזכיר מאוד את השקף הראשון. הרצנו עכשיו את OneTouch, אוקיי? את IGDC. הרצנו אותו, איתרנו את כל המקומות בעולמות הדאטאבייס, שבהם יש מידע רגיש. אנחנו לא רוצים שהמידע הרגיש יישב אצלנו, לא מעניין אותי, אמרתי הדאטה, מעניין אותי המטה-דאטה, ולכן מה שהמוצר של OneTouch יעביר לי, יהיה את השם של הטבלה. למביני העניין, סכמה. אני מקבל את השם של הטבלה לתוך גרדיום. עם איזשהו טאג שאומר, זה מידע שהוא PII, זה מידע שהוא GDPR, זה מידע שהוא פיננסי, whatever, אוקיי? יש לי פוליסי שמותאם לאותם שרתים על השרת הזה שהוא צריך להיות בסוקס, על השרת הזה צריך להיות ב-PCI ועל השרת הזה צריך להיות בהיפה, אוקיי? מקבל את השמות של הטבלות ומתחיל לנטר אותם באופן קבוע בצורה מוגברת. כי אותי מעניין לתפוס את הגורם האנושי, גם ברמת הבטחת המידע וגם ברמת ההסדרה, אוקיי? גם ההסדרה תבוא ותגיד לנו, תקשיבו, אם יש פה אפליקציה שעושה כל הזמן אותו דבר, היא לא מעניינת אותי, מעניינת לתפוס את הגורם האנושי שניסה עכשיו לעשות איזושהי מניפולציה על הדאטה, אוקיי? והדוחות שיוצאים באותה שרשרת, יצרנו מעגל אוטומטי של דיסקאברי שרץ פעם בכמה זמן, חוקים ופוליסי שרצים על הדאטאבייסים, והדוחות שיוצאים לביקורת באופן קבוע. יצרנו מעגל שכל הזמן חי. אספתי ממש בקטנה. יש עוד הרבה דוגמאות. השקף זה האמת היה בשביל שתעשו ככה עם הטלפונים, צלמו אותו, ואחרי זה מי שרוצה לדבר איתי אז סבבה. אחד מהדברים שאני חושב שהם הכי רלוונטיים, זה לא רק על תקנה 13, זה בכלל חוק הגנת הפרטיות. אחד הדברים שאני חושב שהוא הכי קריטי, זה מימוש זכויות נושאי מידע עבור עיון ותיקון. רשמתי פה גם מחיקה, יקפצו העורכי דין יגידו אין מחיקה כרגע, נכון. אבל אנחנו מקווים שתהיה, ואולי בתיקון 15, אולי בתיקון 16, נכון. אני נותן לכם פה משהו שהוא אישי שלי, כאילו בראייה שלי את החוקים ולאן אנחנו הולכים, כי אני, שוב, בעולמות הפרטיות כבר המון שנים. בהתחלה שזה נוצר לא היו שיניים, ואז הגיעה איילת שקד וטיפה הגדילה, כשהייתה שרת המשפטים, טיפה הגדילה את תקנת הגנת הפרטיות, תקנה 7809, וקצת נתנה יותר שיניים לרשות. היום אנחנו כבר בתיקון ה-13 לחוק, ואנחנו עם הרבה יותר שיניים ועם הרבה יותר כנסות. אנחנו רואים שזה הולך ומתקרב לכיוון GDPR באירופה, או CCPA בארצות הברית, שזה ספציפית בקליפורניה, קליפורניאן אקט. כלומר, אנחנו היום רואים שמתישהו תהיה פה הזכות למחיקה של דאטה, אוקיי? ולכן תוסיפו לזה שאנחנו מתחילים להעביר, בכנסת כרגע מעבירים, אני לא יודע אם עבר כבר או שלא, יתקנו אותי, אבל מה שנקרא, אם זה טוב לאירופה, זה טוב גם לנו.
נכון? עשו את זה בעולמות המכון התקנים וכולי, שיהיה יותר קל להכניס מוצרים או דברים, פחות רגולציה, אבל מישהו אמר שלא יכופפו את החוק הזה לגבי בוא נכניס את כל מה ש-GDPR נותן, גם לישראל. אם זה טוב לאירופה, זה טוב גם לנו, אוקיי? לכן רשמתי פה מחיקה כדי שנתכונן לדבר הזה. כדי שנתכונן, אם זה לא יהיה עכשיו, זה יהיה בתיקון הבא, אם זה לא בתיקון הבא, בואו. שנה, שנתיים, 3, אנחנו כבר שם, אוקיי? ולכן הכנסתי את הדבר הזה פה, צלמו עם רשימת הכלים בצד פה של מה נותן לכם כל דבר, וכמובן, אנחנו פה, דברו איתנו, הכל בסדר. מילה אחת לגבי העתיד, וזה השקף האחרון שלי, רונית, תתכונני. מילה אחת לגבי העתיד. עולמות ה-AI ב-IBM, IBM אני חושב עם המחשבים הקוונטיים ווטסון איקס, כבר המון שנים, 2015, 14, נכון? משהו באזור הזה חקלאי? המון שנים שם, עוד לפני שאינווידיה פרצה והמניה שלה השתוללה, בסדר? עוד הרבה לפני. המכונות של ווטסון כבר עזרו לרופאים, כבר לפני 8 ו9 שנים אחורה, עזרו לרופאים לעשות ניתוחים מורכבים. עכשיו, כשמתחילים בעצם לחבר את הכל ביחד, Guardium AI Security, יחד עם ווטסון איקס ובטח עם ווטסון איקס Governance, כל עניין המשילות ומי עושה מה, מתי, כמה, איך, כל הדבר הזה מקבל פנים חדשות. זה עדיין בחיתולים, זה כבר עובד בכמה מקומות, לא בישראל, בארצות הברית בעיקר, אבל זה כבר מתחיל לרקום עור וגידים, אנחנו שם. ככל שמערכות ה-AI שלנו יהיו טובות יותר, כך אנחנו נוכל לתת טיפול נקודתי הרבה יותר טוב, נוכל להגיע למצבים שבהם כל פעולה לוקחת לנו הרבה פחות זמן. לא יודע מי מכם משתמש ב-ChatGPT, אבל כבר עכשיו הוא מסייע. אגב, שאלתי את ChatGPT, סליחה, המוח שלי קופץ, הפרעות קצב וריקוד אמרנו, נכון? שאלתי את ChatGPT, מה זה גרדיום? אמרתי, בוא נראה עד כמה הוא יורד. הוא רשם לי שגרדיום זה מוצר הבטחת מידע שמטמיעים בארגונים לפני שהוא מגיע לחדשות. אז פחות או יותר זה. יאללה, אני סיימתי. תודה רבה לכולם. דברו איתנו, אנחנו פה.